אומייגאד, צוקוש! אנחנו מעריצים מספר 1, 2 ו-3 שלך! אתה חייב לגלות לנו! צוקוש, איך אתה כזה מוכשר? אני לא עושה פייק. אתה עושה משהו יותר מאוחר? אני לא עושה פייק. מאיפה הברק בשיער? אני לא עושה פייק. Excuse me, do you know how I can get it? אני לא עושה פייק. אוי ויי, זה מתוק, תאכל תפוח. אוי ויי, תראה אותי, הרות שלי כמו פוח. אוי ויי, אוי ויי, זה לא שווה את הבצקת. אוי ויי, סמוך עליי, זה כמו פצצה מתקתקת. אז תפסיק עם העיתוי, הכינו, אל תהיה כיסון. שמרי על הבריאות שלא יבוא איזה אסון. לא מבין מה לא ברור, תשתמשו בהיגיון. שימו את הווי בצד ותרימו סקסופון. צוקוש, איך אתה מנגן כל כך יפה? אני לא עושה פייק. איך אתה עושה את זה בטייק? אני לא עושה פייק. אם היא מוציאה את הווייפ, לא יוצא איתה לדייט. סורי, ואין על זה דיבייט.